אנחנו מציינים 67 שנים ל-48 ו-48 שנים ל-67, ושמתי לב שברגע שהסימון הזה נפל, אז זה עורר איזו התרגשות ניכרת בקרב רבים שהתפנו מיד לשעשועי מספרים וחידודים מחידודים שונים. ואולי באמת זה העניין שאחרי 48 שנים כבר אמרנו את כל מה שאפשר לומר על הכיבוש, שהוא משחית, שהוא מצמית, שהוא ממית. אחרי 48 שנים אנחנו יודעים היטב איך לתאר את הכיבוש, אנחנו רק עוד לא יודעים איך להפסיק להתייחס אליו כאל גזרת גורל. ואולי המפגש האקראי הזה בין 67 ל-48 הוא גם הזדמנות טובה לעמוד שוב על הקשר העמוק, המהותי, בין שני התאריכים הללו, ולהזכיר פעם נוספת שאי אפשר באמת להבין את זוועות הכיבוש של 67 מבלי להכיר באסון, בנכבה של 48. במשך 48 שנים נעשה ניסיון מתמיד מצד חלקים נרחבים בשמאל הציוני להציג את 67 כנקודה בה החלה הסטייה מהמסלול, כשבר שממנו מתחילה ההידרדרות. והנה גם אנחנו, ובינינו הרבה שאיננו מגדירים את עצמנו כציונים, עומדים ומציינים 48 שנים לכיבוש, כאילו מכאן מתחילה הספירה. ועם זאת, לא בכדי אנחנו כאן. 67 מציינת נקודת ציון נוספת, משמעותית, בדברי ימי הדיכוי והגזל. זה נכון ש-67 היא שהולידה את המשיחיות הגוש אמונימית, אבל אסור לשכוח ש-48 הולידה את המשיחיות הבן-גוריוניסטית. וזה נכון ש-67 היא המחסומים, המעצורים וההשפלות בגדה, אבל 48 היא הממשל הצבאי שבמובנים רבים מעולם לא הוסר מעל האזרחים הפלסטינים, והיא הולדת ההשפלה והדיכוי. וזה נכון ש-67 היא החנק על שכם ועל בית לחם ועל רמאללה ועל סילואן, אבל 48 היא ההכחדה של יפה ושל עקה ושל ביסן ושל אלקוץ. אנחנו עומדים כאן היום כי מראות הדיכוי הצבאי האלים, היומיומי, השרירותי כל כך בשטחים, בשטחים שמעבר לקו הירוק, הם מראות שבני אדם הגונים מתחלחלים מולם. רק לפני שבועיים ראיתי איך כמה עשרות מטרים מכאן, בשער שכם, המדינה שלחה את כוחותיה חמושים מכף רגל ועד ראש להגן על הפרובוקציה האלימה והבוטה של הימין, תוך דיכוי קשה של התושבים הפלסטינים. אנחנו מציינים את 67 מכיוון ש-67 היא פניה הגלויות, נטולות המסכות של 48. רעיון העיוועים של הנדסת המרחב בכוח הזרוע והכוחנות המיליטנטית שמזינה אותו לא נולדו ב-67. לכן, כילידת המרחב הזה, שדוחה את רעיון ההסתגרות הקולוניאליסטית בתוך אותה וילה מדומיינת בג'ונגל של אהוד ברק, אני יודעת שפתרון בעיית 67, כלומר חזרה לקו הירוק, לא יועיל במאום אם לא נאזור את האומץ לפעול לפירוק מן היסוד של שרשרת המזון האנושית שהתבססה כאן מ-48, שמדרגת בהיררכיה איומה את בנות ובני הארץ הזו לעליונים ולתחתונים ומשסה אותם אלה באלה. והצו המוסרי והמחויבות הפוליטית שלי כמזרחייה, כיהודייה, כבת המרחב. ואת ההשראה המוסרית וגם הפוליטית אני שואבת משכונת מוסררה שנמצאת גם היא במרחק לא רב מכאן, בה צמחו הפנתרים השחורים שבאומץ לב הציגו חזון אחר למקום הזה שהושתק גם הוא ברעם תופי המלחמה. אני הגרתי אל המדינה הזו בגיל 9. לקח לי שנים להבין שבגיל 9, בפעם הראשונה שכף רגלי דרכה על האדמה הזו,
כבר היו לי בה יותר זכויות מאשר לילידי המקום שחיים כאן מאות שנים. לקח לי עוד לא מעט שנים להבין שזכויות על יתר הללו שניתנו לי כיהודייה הם חלק מאותו מנגנון שמדכא אותי כמזרחייה ומוחק את זהותי כבת המקום. היום אני עומדת בסולידריות עם אחיותיי ואחיי הפלסטינים במחאה נגד עוולות 67. אבל אני יודעת שטיפול השורש לא זקוקה, המציאות החולה שבה אנחנו חיים מחזירה אותנו אחורה 67 שנים ולא 48 בלבד. שם תמון הסיכוי היחיד לזכות לנשום פה סוף סוף את האוויר הנקי של כבוד, של צדק ושל שוויון. תודה רבה.